The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. בוקר טוב, שלום לכולם. עוד פעם אני רוצה להזכיר לכם שקוראים לי דימו דימיטרי, אני מנהל פיתוח. זה המפגש השלישי בנושא של אפליקציה PowerMenu. היום אנחנו, זאת אומרת, כל הנושאים שהיו ב-PowerMenu, חוץ מקסטומיזציה, אנחנו סיימנו. אז הנושא של היום, אז קודם כל שאלות ממה שנשאר שאלות מה שנשארו מהפגישות הקודמות, וכמובן וגם קסטומיזציה של פאוור מניו. אנחנו לא מוגבלים בזמן, כי הנושא של קסטומיזציה לא כל כך מסובך. בכל אופן, אני רציתי להעביר את זה לשיעור נפרדת מכל השיעורים, כי זה הדברים שיהיה קל להבין, שלא בכל כזה הזרימה של החומר. אז אני מזכיר לכם שכל דו-שיח איתנו, זה הולך דרך questions, זאת אומרת, אתם רושמים שאלה, אני פעם די פעם מסתכל לזה. אז אם יש שאלות, קודם כל אם שומעים אותי, אז תשמעו לי, כי אני אפילו לא מפעיל עכשיו שאלה. אם שומעים אותי, אתם שומעים אותי או לא? אני, מישהו אחד, תכתבו, או כן, שומעים, אוקיי, ולדימיר רושם ששומעים, אז זה מצוין. ולדימיר אומר שכן, אוקיי. אז בואו נעבור להתקנות. אז עוד פעם, שאלות בבקשה, כי הנושא של היום זה היום כזה חופשי. אז בואו נעבור להעתקת, ובואו נתחיל לדבר על הקסטומיזציה. קודם כל, נלך משמאל ימין, כמו שאנחנו הלכנו די פעם, Power Library. אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות ולהסביר, זה נושא של הקסטומיזציה של ספריות. אז יש כמה דברים. א', נו, אתם רואים שאני יכול להגדיל או להקטין סמלים. אנחנו רואים. אם אתם לא רואים פתאום איזשהו קובץ, אז זה סיבה שקובץ פשוט שמור בתקד עד לפני 13, לא היה thumbnail. עכשיו, איך אנחנו עובדים? אתם זוכרים שזה בשיעור הראשון היה, שאני לוקח נניח איזשהו אובייקט, שימו לב, אני נמצא בקובץ חדש, בשכבה 0, אני לוקח אובייקט מסוים, אני שם אותו, אוקיי, בתוך אובייקט יש אטריבוטים, ואנחנו קיבלנו קיור, וקיור נמצא בשכבה. איך אנחנו מוסיפים? זה הספריות שאתם יכולים חופשי להשתמש, וסביר להניח שבמשך השנים שבעבודה באוטוקאד יש לכם כבר ספריות שלכם. איך אפשר להסיף הספרייה? איך אפשר להסיף ספרייה? פה ב-DW Explorer, Add New Library. Add New Library, אני צריך לבחור, נניח, כל הבלוקים שלי נמצאים בתתי ספריות, במחיצה מסוימת. בואו נמצא את המחיצה, אני הכנתי למצגת שלנו המחיצה, קוראים לו מחיצה הזאת, Zero My Lip. Okay. אז פה יש כל מיני בלוקים, כל מיני ספריות נוספות. אני לוקח הספרייה הראשי, My Lip, ואומר, אוקיי. By default הוא נתן לי שם לתיקייה, אני יכול לתת שם אחרת, אני יכול לתת בעברית, באנגלית, נו. אני תמיד מעדיף באנגלית, כי תמיד יש צרות בעברית. ועכשיו שאלה, לאיזה שכבה להכניס כל הבלוקים? אני אומר לו שכבה דימה. ואיזה צבע לתת לשכבה? אם שכבה לא קיימת, אני אומר לו, אוקיי, אז דימה לכבוד מבטא שלי שצבע יהיה אדום. וברגע שאני לוחץ לסייף, מה אני מקבל? אני מקבל תיקייה נוספת פה, שימו לב, Power Library, Door Window, Parametric, זה מה שהיה מראש, ו-My Library, ופה יש כל הסטים הקיימים. Okay.
טלוויזיות ישנות יחסית, כן. אופיס איקוויפמנט, אופיס טייבל, בדרום, קיצ'ן, לא יודע מה, קיבלנו. אז פתאום אפשר להגדיל או להקטין. שימו לב, אני לוקח עכשיו, אני לוחץ עכשיו לסימן המסוים הזה נניח, אוקיי? ושתל אותו. Enter. מה שאני קיבלתי, אני קיבלתי בלוק שנמצא בשכבה 0, דימה, אבל אני עדיין בשכבה 0, זאת אומרת כמו שאני התחלתי לעבוד. אתם יכולים לומר, זאת אומרת, סביר להניח שכבר אמרתם, אתם לא רוצים, שאתם לא רוצים שכל הבלוקים יהיו באותו שכבה, וזה הגיוני ובצדק. נניח אני רוצה שהמכוניות יהיו בשכבה של מכוניות. אז שימו לב, אני בא לפה, ונכנס לעריכה, או עריכה פה, או כפתור ימני, edit. By default, הוא נתן לי שכבה אב, זאת אומרת, אב העליונה של, של התיקייה. אני אומר לו, לא, אני רוצה שזה יהיה cars, okay. ו... שצבע שלו יהיה למשל ירוק. Okay. אז ברגע שאני לוקח עכשיו, אומרים save, וברגע שאני לוקח מכנית, גודל של מכנית ביחס לגודל של תנור, okay, זה כבר נראה לי שזה BMW זווית שלו, קיבלנו. שכבות אחרות עדיין יהיו, זאת אומרת אם אני לוקח מהמיטה מבדרום, אוקיי, זה שם היה שם הגדרה, אז עוד פעם שימו לב, בשכבה העליונה מוגדר דימה, וכל אלה שלא, שאין להם הגדרה, אז הם באופן אוטומטי יקבלו ההגדרה דימה. אם יש להם הגדרות כמו שברכב, אז הם יקבלו הגדרה שמוגדרת פה. אני מקווה שזה פה פשוט ומובן, ובואו נעבור לדבר טיפה יותר מורכב ודי מעניין. דלתות, חלונות ו-Elevation Symbol. קודם כל דלתות. הבדל בין פאור מניו, מה שאני הצגתי זה פאור מניו 2015 ו-16, 2014 הוא שונה, שונה לגמרי, אנחנו שינינו אותו, אספנו פי 2 אופציות וכל מה שנשאר, גם 80% שינינו. אז דבר החשוב, שאחד מהדברים החשובים ששינינו זה נושא שיש עכשיו אפשרות להגדיר דלת, לשנות סוג של דלת. ב-2014 זה הדלת הזיז, כמו שקיבלתם, קיבלתם. עכשיו יש אפשרות לשנות את זה. אל תשכחו לכתוב לי שאלות, כי אני נסיים את ה... אם יהיו, לא יהיו שאלות, אז אני נסיים את ההדרכה וזהו. בכל אופן, אז איך אני יכול להסיף? אז שימו לב, בואו נמשל נסתכל לדלת הזה. Okay. לדלת הזה. דלת הזה זה דלת עם ידית. אתם רואים? אני מזכיר לכם איך אני מכניס דלת. דלת קיר 20. מי שלא זוכר, תסתכלו לדרות, איך זה דיברנו בשיעור הראשון. קבעתי, קיבלתי דלת, ומה שקיבלתי בדלת הזה, קיבלתי דלת עם הידית כזה מרובה. אני רצינה למשל לשנות ידית. אז בואו נעשה Ctrl Z, ובואו נראה איך אני יכול לעשות את זה. נכנסים לעריכה של, של דלתות וחלונות. נכנס למחיצה הזאת, בוא נעתיק אותה, בעזרת צייר למשל. אז
אז זה דלת סוג B, אז אתם רואים שיש לי פה דלת A, B, C, בלה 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 בלה. מה שאנחנו צריכים לעשות, נניח לוקחים דלת B, אני ממליץ לא להתחיל מההתחלה, תמיד לקחת משהו קיים, דלת דומה למה שאנחנו רוצים, שלא להסתבך, כי בסופו של דבר אנחנו הולכים עכשיו לדבר על דינמיק בלוק. דלת B, אוקיי, קונטרול C וקונטרול V. אז יש לי טק של דלת B. אני צריך לשנות שם. קונבנציה, דור, רווח, זה הגדרה של הדלת פרמטרי. זה יכול להיות B, C, D, 1, 2, 3, זאת אומרת, רווח ואחר כך איזושהי עוד. איזה עוד שם? B, D, C, D, E, F, למשל G. חסר לנו דלת, או שזה יהיה דלת G, דור G. בוא ניכנס לדור G. כרגע אפשר לסגור את זה. אותקת פותח דור G והוא מרגיש שזה בלוק פרמטרי. הוא מיד מציע לי, אם אתה רוצה לפתוח אותו. אני אומר לו, כן, אני רוצה לפתוח את הדור G הזה ואני רוצה לעשות שינויים. נכנסים, yes, הוא נכנס לעריכה של בלוק, וכל יש כל מיני פרמטרים, אז width, door ו-opening, זה פרמטרים אוטומטיים שאנחנו צריכים להשתמש אותם. אני מאוד ממליץ, אם אתם עושים שינויים, לקחת משהו קיים, לא לשנות שמות האלה, אם אתם, במיוחד אם אתם לא כל כך מכירים נושא של ה-dynamic block, ולעשות את זה בעדינות. נושא של dynamic block זה באמת אפשר ללמוד, יש המון סרטים, אני לא רוצה להיכנס ולעשות עריכה, מה זה הדלת או מידות פה, אבל זה פחות או יותר, זה יהיה מובן, אני שמתי את זה, הכל עובד, אז רק שינוי. דרך אגב, שינוי שאני רוצה לעשות, אין כל כך הרבה שינויים שאתם תרצו לעשות, כי השינויים די פשוטים. שם לשנות ידית, להסיף ידית, לא לשנות טטל, אלא לגמרי, כי כל הסוגים פחות או יותר מוכנים. אז למשל, אני רוצה עכשיו לשנות ידית, אני רוצה למחוק ידית בסוג הזה. Okay. ידית בסוג הזה. ולבנות ידית בצורה של עיגול. לא כל כך היגייני, אבל שיהיה עיגול. הצד הזה והצד הזה. בגדול זה שינוי לא כל כך מסובך, בעיה שהידית הזה, ברגע שאני משנה פתח של דלת, הידית צריך לזוז בהתאם לפי האורך של הקו. וזה הגדרות שיש בדיינמיק בלוק. אז במקרה הזה זה פה, זה אפשר לראות את זה, שימו לב, זה הצד שהותקת מותח אותו ברגע שהוא רואה דיינמיק בלוק. אז אנחנו נכנסים לפה ואני אומר לו, אני רוצה לעשות עכשיו action set modify selection set. כן? עוד פעם. action set modify selection set. כן? בחרתי פינות. והאוטוקאד אומר לי איזה בלוק כבר, איזה אובייקטים כבר בשינוי, אז בטח שהכנף של דלת בעצמו בשינוי הולך להשתנות. מה שחסר לנו, להסיף את השני האובייקטים האלה. Okay. זה ל-Selection Search ו-Enter. זהו, אני סיימתי את תהליך השינוי. Okay. Close Block Editor, Save. ואנחנו שמרנו דלת. בואו ניכנס לפאור לייברי שלנו, דור פרמטריק. דור G, אופ, יש לנו כבר דור G, אז אני יכול להכניס אותו. insertion point,
פתח, 90, טרפר, אוקיי. אז שימו לב, קיבלנו ידית. ידית, העגולה, מה שחשוב, אם אני עכשיו בא ל-Power Door Window ועושה Change Size Door Window, בוחר את ה... בוחר דלת, בוחר חלון, דלת, סליחה, ואני אומר לי, במקום 90, 130, 120, אוקיי. אז זה צריך לזוז בהתאם לפה. שימו לב מה הולך לקרות. הוא זז ביחד. אז אנחנו עשינו שינוי ומודיפיקציה של בתצורה, כמובן עושים דלתות וחלונות הפרמטרים. אוקיי. גם חלונות וגם דלתות. בוא נמשיך הלאה. Elevation symbols. Ну, по их осветкальве пашют, а с... Бонире ма... Ма ешлану ба тики язоти. Памника не слешам. Файл. Опен. Памника не слешам тики я... אז מה שחשוב פה, אז יש פה הבלוקים של מפלסים, שזה לתכנית, ובלוקים elevation. קונבנציה אותו דבר, מפלס ואחר כך 0, 1, 2, 3 זה הסימן, elevation 0, 1, 2, 3 זה מפלס, זה בחתך. אז קונפיגורציה, זאת אומרת, כמובן אפשר לעשות כמו שאני עשיתי עם הדלת, קופי, אליוויישן 0.5, הלאה והלאה. מה שיש לנו פה ומה שחשוב למפלס זה insertion point, זה למשנה פה, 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 בדרך כלל זה פה. יותר חשוב נושא של אליוויישן, בואו ניקח אליוויישן רפרזנטטיבי, אז בואו נפתח אותו ונראה מה יש שם. מה שחשוב, א', שבייס, נקודה בייס, וגם רצוי, גם בייס יהיה 0-0, אם אתם לא יודעים, בייס זה משתנה באותה קאט שקובע איפה נמצא insertion point של בלוק, וגם בלוק עצמו זה המקום שאנחנו קובעים, זה יהיה פה, זה נניח, זה הגדרה. עכשיו LF2, אני מזכיר לכם, זה המפלסים, זה הגובה היחסי או גובה אבסולוטי. אז הכל הולך לפי הגובה, אם אני משתנה פה, אז זה מוסיף לשם. זאת אומרת, אפשר להשתמש בלוק הזה או בלוק הזה. אתם יכולים לקחת בלוק אחרת, צורה אחרת, אפילו פונטים אחרים. מה שחשוב בשבילנו זה insertion point, ושזה שם של האטריביוט יהיה LF ו-LF2. זה אטריבוטים אוטומטיים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשנות אותם. אם יש לי רק LF, אז הוא משנה רק LF, LF2 הוא לא... משנה, אז אני פשוט מקבל בלוק אבסולוטי. בואו נמשיך הלאה. בפאוור אוטיליטיס, תרשמו שאלות, זה לא כל כך הרבה לי להסביר, נשאר לי להסביר מה בנושא של השינויים. זאת אומרת, אז אם יש לכם מה שאלות, לא יהיו שאלות, אז לא יהיו שאלות, לא יהיו לי תשובות. אז free numbering, אני מזכיר לכם, אז יש לנו פה גם נושא שנקראת select blocks, text זה מובן, זה רשום לפי הטקסט. בואו נסגור את הבלוק הזה. שרטוט עצמו, נו. Power Utilities, Free Numbering, אז יש לנו טקסט, זה מובן, הוא כותב טקסט, זה מספור, Select Block, הוא נותן לי אפשרות לבחור בלוקים הקיימים ולהגדיר אותם. נו, עוד פעם, פה אפילו אין צורך לעשות, אז זה די קל ופשוט. קובעים, לוקחים את ה... בתוך בלוק אמור להיות אטריבוט בשם Number, זה הכל. אז אם יש אטריבוט הזה, אנחנו מספרים אותו באופן אוטומטי. נו, בואו ניקח נניח את ה... נאמבר אחד, לצורך נעתיק אותו קונבנציה, אותו דבר, PM numbering, אז אני מכניס PM numbering 5, אוקיי?
בואו נפתח את ה-PIM numbering 5 הזה. הם נמצאים free numbering. הם נמצאים במחיצה PM 2015 numbering blocks, כל הבלוקים האלה. אז בואו ניכנס עכשיו למחיצה הזאת. File open. Magic Team PM 2005 numbering block. אז PM numbering 5, בואו נפתח אותו, open. עוד פעם, אתם רואים insertion point שלו פה באמצע, פה זה באמצע. בוא נעשה revision cloud. לא כל כך revision cloud. אז שיש לנו כזה הגדרה, וזה הבלוק שאני קבעתי אותו. בואו נזיז את זה טיפונת כלפי מטה ש... יפה. אז זה, יש לי סימן חדש, שומרים אותו, יוצאים מבלוק הזה. וברגע שאנחנו נכנסים עכשיו ל-Power Utilities, ל-Free Numbering, Select Block, בוחרים Power Number 5, אתם רואים הוא קיים, ואחר כך אני מבקש לו לעשות מספור. הלאה והלאה, זה הפקודה שאתם כבר מכירים אותה, שאנחנו דיברנו עליה. שאלות, שאלות, שאלות. אני לא רואה היום שאלות. אתם יותר מדי מנומסים. פה אין לנו שינויים, power area, פה יש לנו שינויים, ושינויים בעיקר בנושא של הגדרות של שטחים, כן? אז אני, בוא נסרטט את השאלה. כמה שטחים שאני רוצה שיהיו לי. עוד פעם, אני מזכיר לכם, זה החישוב שטחים לא להגשה לעירייה, ובטח שלא להגשה הנוכחי לפי התקן החדש, שעוד בעירייה ירושלים יש עכשיו תקן חדש להגשה לעירייה גרמושקה, על זה, אם מישהו מעוניין לשמוע על זה, זה בבקשה תשלחו לי מייל, אז אנחנו מתכננים לעשות וובינר לנושא הזה של הגרמושקה לעירייה ירושלים, ובטח שלא לגרמושקה רגילה, זה סתם חישוב שטחים לצורך מכר או משהו. אז בואו ניכנס ל-Power Area, Calculate Areas, ונכנסים לפה לסט. אז מה שיש לנו פה סט, by default, סט שמגדיר, שיש לי כבר כמה הגדרות. שימו לב, נניח אם אני אומר לו שזה החנייה, אני אומר, אוקיי, אוקיי, ואוקיי, ושני הבלוקים האלה, למשל שזה החנייה, כולם שיהיו חנייה. אז מה שקיבלנו, קיבלנו, בגלל שביקשתי, קיבלתי גם שטח וגם צביעה. Power Elevation, Power Area, Change Area Type. אז אני עכשיו יכול לבחור, נניח, במקרה הזה במקום חנייה, אני יכול לקחת שזה החנות. בקלות עוברים, הופכים מהחנייה לחנות. וזה קיבל צבע אדום. איך אני יכול להגדיר הפונקציה החדשה? Power Area, Change Area Types, אז אנחנו נכנסים לפה ואומרים לו בסט יש לנו כל מיני פרמטרים וגם נוספים, אני גם יכול להסיף וגם יכול לשנות. כן? בוא נסיף נניח, שזה יהיה ממש מקל.
אני כותב דימה, פשוט לא שה... לא שנרציסיזם כזה, פשוט שלא יהיו לי טעויות, כי בשם שלי אני בדרך כלל לא טועה. דימה, אני יכול להחליט איזה סוג של קנה מידה אני רוצה. זה יכול להיות סולד, או יכול להיות חייץ' כלשהי, אני יכול לעשות דאבל קליק לפה. זווית של חייץ', באיזה קנה מידה להכניס אותו. ואיזה צבע להשתמש למלמל, נניח צבע ירוק. אוקיי? כן, אוקיי. אז מה שיש לי עכשיו, אני כמובן יכול למחוק את זה, לשנות את זה, אז מה שיש לי עכשיו, יש לי הפונקציה חדשה שקוראים לה דימה. שאני אהיה פונקציה. אוקיי? ואני קבעתי שעכשיו אני רוצה לעשות שינוי, אני יכול לבחור משהו קיים כמו שאני, אתם שמתם לב, אבל אני לוקח את זה. והוא קבע, כנראה לא קבע תקנה מידה נכונה. לא קבע תקנה מידה נכונה. בואו נגדיר מחדש. Power area, calculate dim, dima. הגזמתי בקנה מידה, ההפך. Set, בואו נשנה את זה. זה כבר יותר טוב, אבל עדיין לא מי יודע מה קנה מידה, אז בואו נשנה עוד פעם. Change. לך. זה תלוי מהגודל של שרטוט, תלוי מהפאטרן של חייץ' שאתם משתמשים אותו. עכשיו זה יחסי נורמלי. כן. אז מה שאני קיבלתי, זה קיבלתי הנושא של החייץ', שימו לב, הטקסט הוא... נכנס בפנים ואנחנו רואים אותו. גבירותיי וגבירותיי, שאלות, גבירותיי ורבותיי, שאלות, כי אני, הנושא של הקסטומיזציה, אני חושב שאני סיימתי לבדוק משהו, יש חסר משהו, פה אין לנו מה להוסיף. כן. כן, אין מה להוסיף. אז בואו נסכם מה שיש לנו. שאלות לא רק לקוסטומיזציה, גם לנושא של נושאים אחרים, מה שהיה קודם ומה שלא מובן היה. אז אני מזכיר לכם מה שאנחנו למדנו היום, זה נושא של הקוסטומיזציה, איך מוסיפים תיקיות ל-DWG Explorer, איך עושים שינוי של... של סמלים, איך עושים שינוי של הדלתות, חלונות, בדינמיק בלוק, איך עושים שינוי בבלוקים למספור ואיך עושים שינוי לשטחים, להכנת שטחים. יש שאלה, מה זה פאוור קרים? אוקיי. פאור קרים לא דיברנו, פאור קרים דווקא כן דיברנו, זה התוספת שלנו, ברגע שאנחנו עשינו פאור מיני, מאוד אהבנו כל מיני פקודות, שאנחנו חושבים שזה די חשובות לאדריכלים, ובגלל זה אנחנו עשינו איזושהי מין קצפת, קצפת של פקודות, שאתם יכולים, זה אותם פקודות, אנחנו דיברנו על כל הפקודות שיש לנו פה, פשוט לפי דעתנו זה הדברים, כל הדברים שמאוד מבוקשים. אז אנחנו שמנו והגדרנו את זה, זה Power Library, זה חישוב שטחים, זה הכנת PDF עם מירור לבלוקים, קירות, עכשיו להזיז אטריבוטים וכדומה וכדומה. כן. זה שאלה ל-016 ו-015, תשובה. כן, זה פאור מניו, יש פאור מניו ל-14, פאור מניו קיים משנת 91,
אבל עוד פעם, שינוי המשמעותי עבר ב-15 ו-16. ב-14 יש גרסה, אבל שם חצי ממה שיש פה, ודי שונה ממה ש... גם די שונה, בחצי הזה גם יש שינויים, למשל חישוב שטחים שם אחרת לגמרי, ממש פשוט. ואין אופציות להגדיר שטחים ולעשות אותם ולהסיף אותם. עוד שאלות? אין שאלות? נו טוב, אם אין שאלות, אז אני תקצבתי חצי שעה לשאלות, אבל אם לא יצאו לי שאלות, אז בואו נחזור ל... למייל שלי. אם בכל אופן יהיו שאלות, אתם יכולים לראות ולהסתכל. דרך אגב, אני מזכיר לכם שיש לנו, עוד פעם, אז בואו נראה גם יש, איפה אפשר לראות את כל הוובינרים הקודמים. אנחנו פעם די פעם מעדכנים, יכול להיות שאני נתקן גם את הוובינר הזה של Power Menu, שהוא יהיה בסייט שלנו. אפשר למצוא אותם ביוטיוב, אבל יש גם אפשרות, תכף נפתח את המחיצה של אומניטק, סייט של אומניטק. Okay. יש אפשרות לראות הוובינרים הקודמים. אז נכנסים לסייט אומניטק COL, פתרונות תוכנה, okay. פתרונות תוכנה, נכנסים לסייט אומניטק COL, פתרונות תוכנה, קאד וניהול מידע, okay. אפליקציות, ויש לנו פה גם הדרכות מקוונות, שפה אתם יכולים לראות איזה הדרכה, תאריך, וגם להירשם להדרכות העתידיות. כן? והדרכות מקוונות לצפייה. Okay. אז מה שיש לנו פה זה הסט של הסרטים, שזה לינקים, בגדול זה לינקים ליוטיוב. שאפשר להפעיל ולראות את Power Menu 1, 2, 3, זה ההדרכה הקודמת, מה שהיה, Auto Area, רשימות וכל הדברים. אז אם אתם עכשיו, כן, אם ניתן להגדיר מפלס, מאפיין לכל קומה, שיש כמה, אני לא הבנתי שאלה, אם אפשר, אם ניתן להגדיר מפלס. הגדרות קומות, הגדרות מפלסים לקומות האוטומטיות. זאת אומרת שאולי שאלה שלא הבנו, רוצים לראות איך עושים המפלסים האוטומטיים. יש אפשרות להגדיר בריבונים 14 לא, 14 זהו, זה מה שיש, יש 14 לא הולך להשתנות. אם אבו סלח, אם אני מבין נכון, אתה רוצה לשאול אותי איך להשתמש, איך לעשות, לעבוד, להזכיר לכם איך אנחנו עושים עבודה במפלסים. Power Menu. Elevation open, באופן אוטומטי, אולי זה זה. לא הבנתי, לא, אוטומטי לחתך זה מובן שאפשרי, אוטומטי לתכנית אתם לא יכולים לעשות, כי באוטומטי לתכנית פשוט קובעים את זה, אין שם אוטומציה, אין שם אוטומציה. כי elevation symbol אתם בוחרים סימן, אומרים insertion point ורושמים מספר 1, 2, 1, 2, 1, 2, לא יודע מה, או second level
אחד אחד, לא יודע. אקספט. ואחר כך פשוט משכפלים את זה בעיקר, כי אין פה אוטומציה, איך אני יכול לדעת אוטומטי מאיזה גובה. פה בטח שאני אפשר, כי זה לא רבית. עוד שאלות? טוב, אם אין שאלות, אז תודה רבה שהייתם איתנו. אני מזמין אתכם לוובינארים הבאים. בשבוע הבא יש וובינאר לטאב המוות, שזה למישהו שעושה טבעות. ואחר כך יש שם גם וובינאר לטיסיפלן, אם אני לא טועה. ותכנסו פעם די פעם עם שאלות, תפנו אלינו, מי שרצה לקנות, לרכוש, מתלבט, יש שאלות, אז תמיד אפשר להתקשר לתמיכה ואני אענה לכם. תודה, להתראות.